שלום, שף רערה פה. אני רציתי להגיד לכם מה אני שותה עכשיו. אני התחלתי אחרי שבועות לעשות ניקוי, אז עכשיו בניקוי שלי החלטתי שאני אתחיל עם מיצים. אז מיץ ירוק, הבוקר אני שתיתי מיץ קצת גרוע לפי הצבע, אבל ברוך השם יש לי את משהו, קוראים את זה סני דו, וזה סטיביה, אני מזמינה את זה באונליין אם אתם רוצים את זה. בשמחה, אני אעזור לכם לקנות את זה, אבל זה עזר לי לשתות את הירוק שהיה כמעט שחור השתייה, זה ממש הצבע גרוע, אבל הטעם מעולה. אז אני התחלתי את זה הבוקר, ומחר אני אתן לכם עוד מתכון, אבל עכשיו יש לי מתכון של המיץ שעכשיו אני הכנתי, אני אראה לכם, יש פה את ההיורם, זה ההיורם שזה הכי טוב, אני אסביר את זה אחרי, אבל זה ההיורם שעושה מיצים. עכשיו בתוך ההיורם אני שמתי את המלפפון, הכל אורגני, מלפפונים, יש לנו חסה, יש לנו סלרי וגם תפוחים, הכל אורגני, וזה הפולפה, אתם יכולים לראות את זה, sorry, I'm just learning how to use the video. זה כל הסיבים שאנחנו לא שותים דרך המיצים. כשאנחנו עושים ניקוי של מיצים, אנחנו רוצים לתת לגוף זמן לנוח, וכשהגוף לא צריך לעכל את כל הסיבים האלה, הוא יכול לעבוד על דברים אחרים, דברים יותר חשובים שאנחנו לא נותנים לגוף שלנו את הזמן לטפל בו. אז זה מה שאנחנו לא אוכלים, זה בתוך חסה ודברים כאלה, קייל, זה המון סיבים, זה הגוף צריך לעכל את זה. אתם רואים? זה קשה, זה למה אנחנו צריכים ללעוס. אבל עכשיו, סליחה, זה הזמן למיצים, אז אני רוצה רק לשתות, למזוג לי את הכוס שלי. ועכשיו אנחנו נלך בחוץ ואנחנו נשתה את המיץ הירוק שלנו, שיהיה לכולם שבוע מדהים, וזהו, להתראות. זה טעים. ביי.